שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, אנחנו פה במיוחד בשבילכם עד השעה 10, תראו מי התקבצו, באו במיוחד, בשבילכם, מבאחז, שבע שומרון, איתמר פליישמן! טוב לכולם. מה קורה? אני באתי רק בשביל עצמי, אל תדבר בשמי. לא, אתה כוכב, אתה באת, אתה משרת את עם ישראל. לגמרי. יפה. חיה. רבותיי, גבירותיי, מורי יעקב! אני שופר של מחנה לעומת מר פליישמן. יפה, את בעצם מרגישה שליחה ציבורית? ודאי, כל חיי התחנכתי וגדלתי והחזקתי מעמד כדי להגיע לכאן הערב. זה כמו אירוויזיון עבורי. יפה, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. במגבלות הז'אנר. טוב לראות אותך. גם אותך. תודה שבאת. יפה. אבי גרינצייג! מה קורה במגזר? אני בין חיסונים, אז אם אני מתפרץ פה ערב או משהו? אתה חיסון ראשון? אגב, אתם התחסנתם? חיסון ראשון, כן. חיסון שני לפני 3 שבועות. באמת? את נראית בריאה, משהו, משהו. אז אני אומר, אם אני צועק ערב על ביני או משהו, זה תופעות לוואי כנראה, לא עליי. אוקיי, תודה רבה, ואנחנו נתחיל תכף עם החרדים, אתה תראה. ובפינת השמאלני המוקה והעמוקה נמצא איתנו האחד והיחיד שישני לו, ואנחנו שמחים לראות אותו כאן במיוחד הערב, ביני אשכנזי! אהלן, ערב טוב. מה קורה? כל טוב, כל סבבה. כל טוב? כן. היית בעין השערה קצת. לא נורא, אביסלה. היה קשה? היה... היה בסדר. כן? כן. אתה צריך, תשמע, את הקטטות טוויטר על הגב, זה לא פשוט לעבור לפעמים, אבל צריך לדעת לשרוד. כן. אנחנו חיים בעולם של שדות קרב. עברנו את זה. יפה, אנחנו שמחים שאתה פה. שמח להיות פה גם. יפה. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, הוא בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. יפה, מתגייסים, רבותיי, המגזר החרדי מתגייס, מחלקים צ'ונט, מחלקים פיצות, מחלקים לא יודע מה, כל מיני דברים, ואנשים באים, יש עלייה משמעותית באחוזים של אנשים מתחסנים. מה, את יכולה להסביר לי מה קורה פה? בטוח, זה נהיה כאילו אייפ כזה שחייבים להתחסן? כן? כן. יש טרנד. כן, בעיקר במגזר האשכנזי, אגב, חרדי, פחות אצל הספרדי, יותר בגלל השפעה של כל מיני רבני פייק כאלה, אתה יודע, אם זה אשרוב או אמנון יצחק וכאלה שעדיין מחזיקים באיזושהי השפעה, אבל בציבור האשכנזי זה נהיה ממש כאילו מצב של לחץ חברתי מסיבי, לא התחסנת עדיין? אני יכול להגיד לך עליי, תקבתי 2-3 אחרי שפתחו את זה, וכבר התחלתי לקבל טלפונים מההורים, מה זאת אומרת, למה עוד לא התחסנת, רוצה להתחסן, וחברים, יש לחץ כל הזמן, לך להתחסן, וזה נהיה והטרנד החברתי. אבל מה זה אומר עליכם? חיסונים המוניים של העיריות, יש לי שאלה. בישיבות, בכל אלים, בכל מקום. אבל יש לי שאלה עליך, מה זה אומר על הציבור החרדי? שאלה, בבקשה, ביני אשכנזי, מקור ראשון. אני מודה לך, תודה. אני מודה לך על המעבר. לשעבר דה מרקר. אגב, אני חייב להגיד לך משהו שדפקו אותך רציני, כי אני תכננתי לדבר על המעבר שלי פה, לתת, כאילו, אתה יודע, לתת לך את הדבר הראשון הזה, ואז באו... אתה גם סיפרת לי שתכננת לתת לי את החשיפה, בסדר, אוקיי. לא תכננת לך כלום, בטח. יאללה, שאל אותו שאלה. אבל תגיד, מה זה באמת, ברצינות שנייה, מה זה אומר על הציבור החרדי, שרק אחרי שבאמת נותנים לו כיבודים, כמו צ'ולנט וזה, הוא הולך ל... זה לא צ'ולנט. אז תסביר, כי אני לא הבנתי. אף אחד לא הולך להתחסן בשביל הצ'ולנט, בסדר? צ'ולנט עולה 10 שקל בזה, ומבטיח לך שאף אחד לא הולך לקבל זריקה שהוא לא תכנן לקבל אותה. אז איך אתה מסביר את העלייה? זה אייפ, זה לייצר אייפ. נו, אבל זה מה שיצר את האייפ? האמת, מה שיצר את העלייה זה הנוחות, ההנגשה. ברגע שאתה מביא את זה לכל הביתה, לישיבות ולזה, פתחו כאן היום מוקד במיר לאלפי זה, פתחו בביתר היום מוקד, ביום חמישי יש באלעד, מוקדים המוניים וככה כולם מגיעים והמשפחה כולה עוברת את זה ביחד. אוי, מה זה אומר על התקשורת? מה זה אומר עלינו שאנחנו רואים את החרדים בעין חיננית רק כאשר מגישים בהם צ'ונט? זה הדבר המביך. אבל הגישו צ'ונט, מה את רוצה? זה דווקא לא הינדוס. תודה, זה באמת מה שקרה. אני לא מסכים, אני לא מסכים. לא, פתאום זה היה חמוד, זה חמוד, זה חמוד. לא, אבל זה מה שקרה, מוריה, זה לא שדפקו. תקשיבי, בסוף יש מאפיינים של מגזר, ויש טרנד פתאום, אז מחלקים דברים, ואנשים באים, ופתאום הוא אומר, אנשים נהיה קטע להתחסן, זה דבר יפה. מה וזה באמת אומר על המגזר שלכם, שאתם מסוגלים לאכול חמין שלא אתם הכנתם? אני אגיד לך יותר מזה. אם אני הייתי, מה קרה? אם אני הייתי נגיף קורונה. אתה מסוגל לאכול חמין שלא אתה הכנת? מה זאת אומרת? אתה מוזמן בשבת למישהו, אתה לא אוכל חמין? מה הקשר שלא אתה הכנת? חמין וגפילטה פיש זה משהו שאתה לא אוכל במטבח של אנשים. פליישמן, בבקשה. הוא בהלם, איך אני אמור להגיב לדברי הכפירה האלה שנאמרו כאן? לא, תראה, דבר ראשון, השורה התחתונה היא הדבר היחיד שחשוב. אם אנשים באים להתחסן, שיחלקו להם צ'ון, שיחלקו להם רגל קרושה, וכל אחד יוכל מה שהוא רוצה. אנשים מתחסקים לרגל של רגל קרושה. זה אומר על המגזר החרדי,
זה שהם בדיוק כמונו והם בני אדם, ואני מבטיח לך שאם היו עושים אירוע כזה בתל אביב, עשו, חלקים, עשו, כנפה, חילקו כנפה, לא, אבל לא ראיתי אם זה הצליח פשוט. אז אני לא יודע, אבל זה היה מצליח. מומו פילבר ציית שיחלקו גראס. סליחה, התנצל. זה בדיחה של מומו פילבר. להפסיק לבוא אליי בטענות על בדיחות, כן. דווקא, זה את הרעיון פה. למה בדיחה? כן, וזה מה שצריך לעשות במקום... צריך גם את הקטע של קצת סנקציות וכדומה, אבל בואו נהפוך את האירוע הזה לאירוע חיובי, כי האמת, והאמת האמיתית, שזה אחד האירועים המדהימים ביותר שמדינת ישראל צריכה לייצר. מה זה? עולמית. עולמית היום, אבל אני מסתכל על מדינת ישראל, על ההיסטוריה, אירוע באמת בסדר גודל היסטוריות, נדבר עליו, 8 מבצעי אנטבה, באמת. זה הסיפור של החיסונים. אז יאללה, לכו להתחסן מה זה. אתה עושה פרסומת סמויה לנתניהו, כשאתה משווה את זה דווקא למבצע אנטבה, אבל מה שבאמת מביך, אפרופו החברה החרדית, זה שראיתי היום בחדשות שהביאו ניידות חיסון ספציפית לשכונות החרדיות. טוב מאוד. באמת, למה לשכונות אחרות לא? רק החברה החרדית צריכה שיביאו ניידות חיסונים לשכונות שלהם. לא, לא, אבל רגע, מוריה, אני גם רוצה נתון סטטיסטי. הם מצלנים? לא, אם תפתחי את הנתונים של הלמ"ס, הציבור החרדי כמעט ולא מחזיק רכבים. אם צריך להביא עד אליהם את החיסון, אז שיביאו עד אליהם את החיסון. יש זה... קופות חולים, שפע, שפע שפוי, אם אתה צריך לנסוע ויש לך ארבעה ילדים, אבל מה, לא מבין את הטענה, מורה. מה זה חשוב שהתחסנו? מה הבעיה? למה לא? כאילו, מה רע? מה צער העינינו? מה אכפת לי? לא, לא צער העיני כלל ועיקר, אגב, יש המון קופות חולים בתוכו. זה שחוץ מקופות החולים, יש צורך גם בניידות שחונות בחצר של הישיבה. טוב מאוד, טוב מאוד. זה אומר משהו מביך. עוד שני משפטים, קודם כל, הסתכלתי כבר על נתוני אמצע היום. היום אנחנו ב-10,000 יותר משל אתמול ושלשום, אז יש מגמת גידול, אולי הרעיון של ביבי גם אתמול עשה משהו, הדחיפה. ודבר שני... יש טלוויזיה. אם, אוקיי. אני, אם אני נגיף טוב. קורונה, אבל בוא נראה, הזכרת את ראש ממשלתנו, מר בנימין בן צילה, בוא נראה, הוא גם דיבר היום בנושא החיסונים. דיבר היום בנושא החיסונים, בבקשה. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא חיסונים בגלל בחירות? מה פתאום? אין אנשים ימותו. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא סיוע כלכלי בגלל בחירות? מה פתאום? הרי עסקים ימותו. יש לנו 15 מיליארד שקל עם מקורות לתת סיוע לעסקים, לעצמאים, למובטלים, לכלכלת ישראל. ולא ייתכן שפוליטיקאים חסרי אחריות ובירוקרטים ויועצים משפטיים יתייצבו נגד העם ולא ייתנו לנו להביא את הכסף ויגידו, תחכו כמה חודשים, מי שימות ימות. אנחנו בעד העם. טוב, זה היה לכאורה חיסונים, אבל הוא מדבר פה על הכלכלה. הוא רוצה לתת תוכנית כלכלית, הוא רוצה לחלק כסף ממסוקים, וגנץ אומר לו, לא, זה כלכלת בחירות, זה שוחד בחירות, והיועמ"ש לא נותן לו, והוא מתבאס, זה לא נותנים... כי בסוף הוא אומר, כמו שנותנים חיסונים, אני רוצה לתת כסף. זה המצב, איתמר. יאללה, ladies first. לא, אני אשמח לקבל את הכסף שנתניהו מדבר עליו, אני ממש אשמח, אני היום רק... במילה את מצביעה לו, לא? למי? לביבי. חשבתי לגנץ. כל משעשעה. לא אמרתי שאני מצביעה לביבי, אגב. אני יכולה להגיד לכם שאני היום, אחרי שבוע שלם של התקף חרדה, כי קיבלתי אס-אמס בסלולר, שיש לי דואר רשום מרשות המיסים, לא העזתי ללכת, כתבנו הכלכלי לשעבר, לא העזתי ללכת לדואר כדי לקבל את הדואר הרשום מרשות המיסים, אחרי שנת מענק כן, מענק לא של עצמאים, אז אני אשמח מאוד לקבל את הכסף שנתניהו מדבר עליו, ואני חושבת שזה חיוני לא פחות מחיסונים. בסוף הלכתי, אגב. לא הייתי צריכה להחזיר כלום. יפה. הם רק רצו... השתפרת מאז הקצירה על החמים והגפיל תפיש. הייתה עלייה, אני... הייתה עלייה, אתה חושב. שם לב שיש עלייה בתחלואה, כן. אני מאוד מעריכה את זה, מרוף פליישמן, איש בשר. לא, מה שאני רוצה להגיד, תראה, גנץ, שהוא חסר סיכוי לכל תפקיד משמעותי במערכת הפוליטית לעולם. הוא חסר סיכוי להיכנס בחזרה למערכת. על גבול אחוז החשיבה. כן, הוא כנראה לא יעבור, אבל אתה יודע, גם אם יעבור, אני באמת, תראה, אנחנו כל הזמן אומרים שגנץ הוא בחור טוב, אולי הוא בחור טוב, והוא נחמד וזה, אבל ההתנהלות שלו בחודש האחרון, זה באמת, זה הפקרות, אמרתי את זה, אני אגיד את זה עוד פעם, זה לספסר בדם של אזרחים, מסיבה שאני לא מבין, כי באמת אין לו סיכוי, ועכשיו הוא גם מספסר בכסף, אני לא יודע אם התוכנית הזאת טובה או לא, אני לא כלכלן, אבל תשחרר כבר ותן לממשלה לעבוד, וזה נכון גם על הפקידים, שמשום מה אנחנו גם זוכרים את הסיפור עם מנדלבליט, ואם אתה שומע ולא שומע, ואביחי אתה פתוח או לא פתוח, תפסיקו באמת עם המקלות בגלגלים, תנו למערכת לעבוד, ונוכל לצאת אולי מהדבר הזה יותר מוקדם, זה נראה לי חיובי. אם אתה זוכר נכון, את הפיצוץ היא אמרה לו, היועמ"ש, היועמ"ש. רגע, אוסיף על דבריך, לדעתי גם גנץ טמבל.
בחיית, אתה צריך את הקולות האלה, הרי כמו קצות רוח, באמת. יש לך, תצטרף, תעלה על הגל, תחלק גם אתה שוחד בחירות. לך על זה, תגיד, ה-15 מיליארד זה גם אני. אבל אין שוחד בחירות. זה רפובליקת בננות פה, מה זה תן גם אתה שוחד בחירות? מה זה פוליטיקאי טיפש? קודם כל, קצת טיפה כבוד. לא, אני לא מבין אם צריך את זה. קצת טיפה כבוד, גם אני לא אכנה פוליטיקאים שאני מאוד לא מעריך, טמבל, אידיוט וכל זה, זה דבר ראשון. תאמרו, און קאמרה, זה דבר ראשון. דבר שני, כל הכבוד, כן? אני צייק, אתה פתוח. לא מול המצלמה, איך תכנה אותו? מה זה? עזוב, אבל אנחנו מול המצלמה עכשיו. זה לא יהיה מול המצלמה, מה זה רלוונטי? מה זה שאלות האלה בכלל? מה שאני מנסה לבוא ולהגיד עם כל הכבוד, ברור שזו כלכלת בחירות, בואו נדבר תכלס, זה לא כלכלת בחירות. מה זה משנה? אז מה זה משנה? הרי נתניהו ינצח, רגע. רק שהחיסונים זה חיים, זה חיים ומוות. וזה עסקים, זה לא חיים ומוות. אנשים פשוטים להגיד. רגע, כרונולוגית, החיסונים התחילו לפני הבחירות. בואו נתחיל מזה. המבצע החיסונים היה לפני הבחירות. זה דבר ראשון. דבר שני, ברור. ומה זה החיסונים של 70 מיליון ש... אבל זה חיים ומוות, והמענקים הכלכליים. אז מה זה לתרבות מה שחילי טרופר נתן? המענקים הכלכליים, המענקים גם לא בסדר. מה אתה, אני לא מגן על חילי, לא בסדר. ולגבי מה שאני מנסה לבוא ולהגיד, אפשר לחכות עוד 34, כמה ימים זה כבר, לבחירות הרי נתניהו ירכיב את הממשלה הבאה, אין סרט אחר לפי מה שאני מבין, אלא אם כן אני מפספס פה משהו בענק. בעבר למקור ראשון עשה משהו. לא, זה לא עניין של קונשן, זה עניין של לנתח את המציאות. יפה. חבר'ה, יוצאים להפסקת בחירות. אוי, מה קרה? הפסקת פרסומות ראשונה, ואנחנו חוזרים אחרי זה. ביי, אוהב דקל. היו, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. טוב, לא דיברנו על זה שיש איזו ישיבת ממשלה מסווגת הערב, ואסור להגיד פרטים על מה שקורה. מותר להגיד שיש איזה עניין הומניטרי. מותר להגיד עם הסורים? כן, מותר. מגעים בין ישראל לרוסיה, עניין הומניטרי בסוריה, זה מה שאתה יכול להגיד. ורוסיה וסוריה זה בהיפוך. אבל אל תצפו שם על... דולות ומצורות. כן, כבר רמזו שזה לא חללי... מה זה חשוב? בעיקר שעשינו את הקטע שאנחנו יודעים יותר מהם. לא, אבל פחות להרגיע, כי אנשים פיתחו פה ציפיות, שאתה יודע שזה... אלי כהן וכל מיני נהדרים וכל מיני כאלה. זה לא, בסדר. מקרה הומניטרי, מה שנקרא בהומניטרי. הומניטרי, ההומניטרי. טוב, בסדר. יאללה, בואו נתקדם בבקשה, תודה. אני קורא לזה נה. בוא נחפש כל הזמן. הדבר המרכזי שאנחנו רואים זה שאנחנו מובילים את העולם בחיסונים. אנחנו יוצאים ראשונים מהקורונה. אנחנו הולכים, אני הולך להתמקד בזה ולהקפיץ כלכלת ישראל למקום ראשון, בדיוק כפי שעשיתי עם החיסונים. זה מה שאני עושה בשנה הזאת. אוקיי, טוב, מה שנקרא נתן הופעה, ביבי, לא רע. הטוויטר רטט, פרעות בשמאלנים היו אתמול עד שעות מוקדמות של הבוקר. לא היו פרעות, הם הניפו דגל לבן אחרי 5 דקות של הקרקס הזה. לא, בן כספית היום חצי שעה הקריא לי את כל האידיוקים, השקרים, זה... לא, ראיתי גם בזמן שדיברנו פה, אני רואה פה על המסך בערוץ 12 שהם עשו לו בדיקת עובדות. הם עושים לו בדיקת עובדות יותר מבדיקות סרולוגיות. בסדר. טוב, מה אתם אומרים? ביני, מה אתה אומר? רגע, בוא נחדד. תפסיקי עם המסכה הזה כבר. תוריד את המסכה. הוא לידך התחסן, אני הייתי חולה, הם התחסנו. תמשיך, כן. כן, אני אגיד לכם משהו, אני ראיתי אתמול את הרעיון, וצריך להגיד את האמת. קודם כל, נתניהו הוא אשף תקשורת, הוא שלט ברעיון הזה ביד רמה. אני גם חושב שיונית עשתה עבודה טובה בניגוד למה שנאמר באומת הטוויטר, אבל מה שמעסיק... בצד השמאלי של אומת הטוויטר. כן, כן, אנחנו מפרגנים לה אגב, היא עשתה עבודה טובה, אבל יש טובים ממנה. אני רק אומר, חוסר קולגיאליות משוויה. אני רק אומר, כן, השאלה שלי היא למה ראש הממשלה בחר לבוא אתמול לחדשות 12, נתניהו הוא אשף תקשורת, והוא בוחר את הטיימינג שלו באופן מדויק, כי זה לא, הוא לא שולף, הוא גם מתאמן, אני גם יודע שהוא מתאמן היטב. כל משפט מחושב. ואני שואל את עצמי, האם הוא ראה איזושהי ירידה בסקרים, והוא הבין שעכשיו זאת נקודת הזמן שבה הוא צריך להגיע, כי לדבר, הרי הוא לא אמר גם שום דבר חדש, לא שמענו אתמול איזשהו משהו שלא ידענו, וגם השאלות שנשאלו, הם היו די בנאליות. אבל נהננו, זה כמו שטיסל, אתה רבה, ואתה רוצה לראות פרק חדש כל שבוע, ואתה נהנה. תראה, בחודש האחרון של ההיריון, באופן טבעי, העובר עולה 250 גרם בשבוע, נכון? זה מדי. נתניהו, בחודש האחרון של מערכת בחירות, מוסיף לעצמו מנדט כל שבוע. הוא צריך לוודא. כן, אבל בדרך כלל מגיע לאוכלים... אם האוכלת העובר לא גדל, אותו דבר ביבי. אז הוא התחיל את החודש האחרון של הבחירות ככה, בהופעה הזאת, זה היה מקסים. סיכם לי את זה יפה חבר אתמול. צריך לדעת בכל אולפן איזה עבירה להשתמש. יו, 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 יונית, לא תופס, נדנן, תופס. זה הזה, ובנימה קצת יותר רצינית, הדבר הכי חשוב... תשתדל טיפה יותר רצינית, כן. הדבר הכי חשוב... רינצייק, אתה צריך להחליף חברים. הדבר הכי חשוב שנתניהו אמר אתמול, בעיניי לפחות,
זה המשפט בסוף על השני מפעלים שהוא הגניב ככה בדרך אגב, שפייזר מודרנה פתחים פה. נכון, אתה כותרת. כי זה, מה אמירה פה? אתם מתעסקים כבר שנה מתבחבשים, שיפתחו את התיאטרון, את הזה. אני כבר אוחז בקורונה הכלכלית בלהרים פה שני מפעלים שיסדרו לכם חיסונים דורות קדימה. לא, הוא אמר, אתם רוצים לפתוח את התיאטרון, אני התיאטרון. אגב, אני לא אהבתי היום שהוא המשיך לחגוג על הרעיון. אני חושב שתדמיתית, הוא היום היה לא צריך בכלל להתייחס לכל הנה-נה-נה ולחגוג על הניצחון הזה, הוא היה צריך ללכת הלאה. הוא היה צריך להעלות תמונות שלו ממפגש עם ראש הממשלה ההוא ועם השר ההוא וכל מיני כאלה, זאת דודתי. נכון, אל תישאר לארוחת בוקר. מסכים איתך, בנקודה הזאת, אם היה חשוב לך לדעת. תשמע, זה היה פשוט, זה היה, לא היה לזה באמת משמעות, כי כולנו מבינים שהם שוכנעים, הם שוכנעו. לא, אבל גם בנת התוכן, הוא לא אמר שום דבר. לא, מה זה תוכן? התוכן הוא מתאים כמובן לשאלות של יונית, שכולנו יודענו מה היא תשאל מהראשון ועד הרגע. שמעת שם משהו שלא הכרת מפני? זו השאלה. כן, כן. קודם כל היה סקופים, היה אמירות אותו. לא, הוא דיבר, אבל מה הוא השם שזה השאלות ששאלו אותו? בן גביר לא יהיה שר, לא יהיה נשיא. היה כותרות. לפעמים שראש ממשלה מגיע לאולפן, הוא בא ואומר, יש לי משהו חשוב למסור. זה לא היה המטרה שלו אתמול. עזוב את השאלות של יונית. הוא נתן חמש כותרות לפחות. אני ספרתי לפחות חמש כותרות. איפה כל החוקים האלה? הוא בא כשיש לו משהו מסורבל, הוא לא מתראיין, אתם אומרים הוא לא מתראיין. הוא כן מתראיין, לא היה לו משהו חשוב לשנות. לא, בערוץ 20, אז למה אתה ערוץ 20? הייתי, הוא גם שמה, אתם אומרים ערוץ 20. הייתי, דף מליאל כתבה למה הוא לא בא כששאלות קשות. הוא עשה 17 מסיבות עיתונאים בכל הקורונה. ולא שדרו אותם. כן, בורדתם אותו, במקום לשאול את השאלות. סליחה שאני קוטע אותך. כי בכל זאת, זהבה גלאון כן הצליחה למצוא משהו שהוא לא היה בסדר. ואז היא נפלה. היא הצליחה, בואו נראה את הציוט שלה. מה שישראל צריכה זה ראש ממשלה שלא נוגע באף. אני מתייחס למיכאלי, שנפלה עם אמא לא קראתי לא להתגייס, ואז התברר שהיא נפלה שהיא כן קראה לא להתגייס. רגע, זה לא, איך יהודים ולא נגע. זה אמירה קצת אנטישמית, לא אף יהודי וזה. לא, לא, זה בקרה, אבל... לא, היא רצה להזכיר לנו שהשמאל שכח מה זה להיות יהודי. סקרים, סקר ערוץ 20, בואו נראה אותו. סקר ערוץ 20. אילו היו מתקיימות היום הבחירות לכנסת, למי הייתם מצביעים? הליכוד בראש עם 28 מנדטים. המפלגה השנייה בגודלה היא יש עתיד עם 16 מנדטים, תקווה חדשה זוכה ל-12, ימינה וגם הרשימה המשותפת עם 11 מנדטים כל אחת, ש"ס עם 9 מנדטים ומיד אחריה יהדות התורה עם 7, ישראל ביתנו עם 6 וכך גם מפלגת העבודה. כחול לבן מקבלת 5 מנדטים בלבד, הציונות הדתית עוברת את אחוז החסימה עם 5 מנדטים ומרץ מקבלת 4 מנדטים. לא עוברות את אחוז החסימה, המפלגה הכלכלית של ירון זליחה עם 1.6% מהקולות, ומפלגת רע"מ של מנסור עבאס עם 1.5% מקולות המצביעים. טוב, אני עושה שתי קואליציות. אני עושה קואליציה אחת של הגוש אמוני עם בנט, זה 60 מנדטים, וקואליציה שנייה זה בנט אבתיסאם, שזה 60 מנדטים. כלומר, וגם הגוש של רק לא ביבי הוא 60 מנדטים. אנחנו עומדים פה על תיקו כרגע. אגב, בסקר ערוץ 12 הערב, אז לגוש אמוני זה 59 מנדטים, רק לא ביבי 61 מנדטים, וגוש בנט אבתיסאם הוא 62 מנדטים. אני אגיד לך משהו על כל הסקרים שראינו בשבועות האחרונים, וגם מה שנראה כנראה. ימינה כביכול לשון מוזניים. אבל ככל שהיא מצטמקת לטובת הליכוד, ואנחנו רגילים לזה שביבי שותה, לא משנה איך שנקרא לזה, שותה 4-5 מנדטים מבנט בחודש האחרון, ובנט חוזר לגודל טבעי, גם הממד שלו כלשון מוזניים מתחיל להתנדנד. זאת אומרת, או שביבי יכול להשיג את ה-61 בלעדיו, או שגם איתו הוא יגיע ל-60. גם זה יכול לקרות. איך בלעדיו? יכול... תסביר לי שתי את המספרים. המספרים פשוטים. 40, 15, 16 לחרדים ו-5 לסטרפות. הליכוד יביא 40 מנדטים? הצלחה של מבצע החיסונים, ערבי, מפלגת שמאל של עוברת, הכל פתוח. הכל פתוח. אני חושב שהוא לא יכול לרדת ב-33. אני אסביר גם למה. הוא קיבל 36 בבחירות האחרונות. זה 1,300,000 מצביעים באחוז הצבעה מטורף. נשארתי עדיין עם 7%. אני לא מכיר ליכודניקים ביחס של 1-6 עוזבים את הליכוד. אין דרך להגיע למספרים האלה. תראו, בסוף כן, הסיפור פה בנט, ואין באמת סיפור עם בנט. אם בנט יחליט שהוא לא נותן, לפי הסקר הזה, אם בנט זה 62 מנדטים. בנט פה על 11 מנדטים. כן, אבל אם בנט יש קואליציה... בערוץ 12 הוא על 10 מנדטים. לא, אבל הקואליציה, בכל מקרה בנט משלים לנתניהו כדי להגיע ל-61 של ממשלת ימין. בעזרת השם. כל החלטה של בנט, אני לא יודע איזה החלטה הוא יקבל, אבל כל החלטה שלו שתהיה לא להצטרף לממשלה הזאת, בטח אם נתניהו מביא מספרים כאלה והוא מספרים כאלה. תסיים את הקריירה הפוליטית שלו. סוף הקריירה הפוליטית שלו, ובאמת אחד המחדלים הפושעים ביותר של איש ימין. גם אם הוא מקבל להיות ראש ממשלה של אבתיסאם? לא. הוא לא יקבל... אם הוא יסיים את הקריירה הפוליטית שלו? לא, אם הוא... מציעים לו להיות ראש ממשלה, תחשוב. מי יציע לו? איזה ראש ממשלה? ברוטציה עם לפיד. מי יציע לו? שר, אבל... מה פתאום? הוא ושר מתחברים אחרי הבחירות. יהיה להם 23.
אז הם באים ללפיד ואומרים לכל השאר, ואומרים בואו, אנחנו... מה, ראש משולה? הנהגה משולה שלה? אולי לא יקבל החלטה כזאת. אנחנו ראשי הממשלה, שר ובנט, כן? כל השאר... לפיד יקבל שר בכיר. לפיד לא הכי אחד עכשיו שהוא נרתם ללכת לעוד סיבוב בחירות, כן? ולא יהיה לו בעיה ללכת לעוד סיבוב בחירות אם הוא ירצה. שר ובנט ביחד, הקאפ שלהם שווה בקושי 15 מנדטים. בוא, אני רק מכין אותך על הקרקע המציאות. אני אומר לך ששניהם יחד לא מקבלים אותם 15-16 מנדטים. אני חושב שהשאלה היחידה שבאמת מעניינת זה האם לפיד יעבור את רף ה-20, ואז אולי המשחק ייפתח. אבל ככל שלפיד יעמוד על 18, 19, 17, נתניהו מרכיב את הממשלה עם בנט שיקבל ככל הנראה 7-8 מנדטים, והסיפור גמור. נתון נוסף הוא משמעותי לא פחות, ואולי אפילו יותר מהכל ביחד. בנט חותם על ה-7-8 שלך. שממשלה שבה יש, נניח שמצליחים ויש רוטציה שבה ראשי הממשלה הם קצת לפיד, קצת סער וקורת בנט, עם ממשלה שלא מסוגלת לתפקד ולא מסוגלת להצליח, זה לא עובד. אפילו באיטליה יסיימו את הקריירה הפוליטית שלהם. בקדנציה, זה לא יהיה פח, זה לא ילך, וממילא נתניהו ייקח את הכל, אז אין תרחיש כזה. בואו נראה מועמדות לראשות ממשלה, גם כן נבדק בסקר. נבדק. מי לדעתכם המתאים ביותר לכהן כראש ממשלה? 36% ענו כי בנימין נתניהו הוא המועמד המתאים ביותר. 18% רואים בלפיד את המתאים ביותר. 12% בחרו בגדעון סער. 9% בנפתלי בנט. ובתחתית הרשימה בני גנץ עם 4%. טוב, מה שמעניין פה שגדעון סער כל הזמן אמר, אני הכי מתאים להחליף את ביבי בסקרים של התאמה לראשות ממשלה, אבל גם פה גם לפיד כבר התחיל בסקרים האחרונים לעבור אותו, אז אין לו גם את הנקודה הזאת. אני אגיד לך עוד מילה על הנושא של התאמה. שים לב שבכלי תקשורת אחרים בעלי אג'נדה, אז דואגים לבדוק את ביבי בנפרד מול כל אחד, כדי לייצר לכל אחד לנפח את האחוזים, כי ככה הם נוגסים אחד לשני, וגם לא שואלים מי הכי מתאים, אלא מי המועדף. גרינצייג, מה אתה שמאלני שחושב שנתניהו הכי מתאים, אתה עדיין תגיד סער. עזוב את הבובה מייסס הזה, בוא, מה עם החרדים ולפיד? יש דיבור? לא, אין דיבור. אין דיבור? אין דיבור, אין דיבור כזה. אין שום דיבור? אין שום דיבור. לא ברמה התיאורטית. טוב, בואו נתקדם. נכון, הוא נחמד והכל עובד. בואו נתקדם. אפשר להמשיך בבקשה? קונטרול. יאיר לפיד צייץ עכשיו בטייבה יחד עם סגלוביץ' והמועמד שלנו לכנסת אברהים קאסם. מציגים את התוכנית למאבק בפשיעה בחברה הערבית, פרטים בקרוב, יש תמונה מתוך אירוע, מתוך מבנה, אוריינטלי משהו, ועובדים שם שלושה אנשים. אפשר לראות את התמונה רגע עוד פעם? אני עושה ניתוח של תמונה אם לא שמתם לב. קשתות, מסכות, לפיד יש עתיד בערבית, אני לא הבנתי, באיזה מקום אברהים קאסם, מישהו יודע? מישהו שמע עליו קודם? אני אגיד לך, לפחות מזל שבניגוד לבוגי הוא זוכר את השם שלו, זה גם יפה. עשה שיעורי בית. אולי הוא לא זוכר את השם שלו, אתה לא שמעת עליו מעבר. זה מביך, זה באמת... לא, אבל תראו איך, זו עוד דוגמה איך נתניהו יוצר טרנדים בקטע של הפגיעה למגזר הערבי, אז עכשיו גם בוגי אז פנה, ועכשיו לפיד פונה למגזר הערבי. אבל הוא לא שריין אף ערבי, הוא שריין גלית דיסטל, הוא לא שריין אף ערבי. נו, אז מה, איזה... שריין, שריין, שריין. לא שריין. לא שריין, נעל זועבי, יסע. תחזור על השם של השריון של לפיד. לא, הוא אמר. אברהים קאסם. הוא שריין את נאי זועבי, והוא הבטיח שהוא יהיה שר לענייני המגזר הערבי. הבטיח שהוא, גם הבטיח לגד שיהיה ראש ממשלה, זה שהוא הבטיח זה נחמד, עזוב. ראש ממשלה חלופי, אני מבקש. חליפי. עזוב, עזוב, הבטחות שלו, בוא, וייטר, מה שנקרא. לא להתעכב על זה? לא נראה לי. אוקיי. עוד מישהו רוצה להתייחס למפנה פה למגזר הערבי, או שנסתתמו... לפיד, כן, לפיד הייתי רוצה להתייחס. בבקשה, כן, גרינצייג. אני חושב שנתניהו שסימן אותו אתמול כיריב שלו, הוא התייחס, ביטל לגמרי צער ובנט, התייחס ממוקד לפיד, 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 ובצדק, כי הוא רוצה שיווצר טרנד ללפיד, אין לו בעיה שלפיד יביא את ה-20 ואת ה-22, מה שזה יקרה, מה שיקרה, זה יפיל את כחול לבן, זה יפיל את מרץ, ואולי גם יפיל את העבודה. מה יפיל את כחול לבן? כחול לבן לא תעבור את אחוז החסימה בלי קשר. אני לא יודע, אבל אם לפיד עובר את ה-20, אז הם ודאי לא עוברים. רינצייג, אבל יש לי שאלה שמעניינת אותי. אני רואה שהחרדים הרי מתנדדים תמיד על ה-7-8, ואתם מאבדים מנדט הערב. אז לאן המנדט הזה? לא מאבדים. רגע, יש מנדט שנע בין ה-16 של העדות של החרדים ל-50 של מה, מיהדות התורה לאן הולך? יש 15... לבן גביר וסמוטריץ'. הניתוח שלנו אומר שיש בערך 15,000 קולות שיהדות התורה שחוזרים לסמוטריץ' כנראה, אלה שקיבלנו בגבעות ביהודה ושומרון בבחירות האחרונות. אבל הם מוצבנים על בן גביר. ועוד 10-15,000 צעירים ששמו ש"ס פעם אחרונה, והם גם כנראה הולכים. כמה קולות קיבלתם בגבעות? אין 15,000 יותר מכל הגבעות ביחד. לא, אתה תתפלא. תן, זה נשמע... אני אראה לך את המספרים. אני גר בגבעות האלה. תראה, אצלנו גם אריאל זה גבעות. פה דבר אחד, שאם לפיד גדל, אז כחול לבן. אם היא לא פורשת, או שזה, כחול לבן ומרץ... מוחקים אחוזים. כן, נעלמות פה. לנתניהו זה מצוין, יכול להיות 60 בגלל זה. ברור. טוב, בואו נמשיך הלאה.
זה? מנדלבליט מתנגד לפסילת אבתיסאם מראענה במקום 7 במפלגת העבודה. היועץ המשפטי לממשלה הגיש היום את עמדתו, לפיה לא הונחה תשתית ראייתית המצדיקה את פסילת אבתיסאם מראענה במפלגת העבודה. עורך הדין בן גביר שוב היום ממש מתקפל, מכשיר את שונאי ישראל. טוב, לא, בוא, לא באמת ציפינו, והאמת גם... מה זה לא ציפינו? מה אתם רוצים ממנה? מה אתם רוצים? אני גם אומר, אבל ביני, אתה לא מקשיב, חבל שאנשים לא נותנים לסיים משפט. בזה אתה צודק. לא היה פה עילה. היא לא תמכה בטרור, היא לא אמרה שמדינת ישראל היא לא מדינה יהודית ודמוקרטית. אין פה לפי החוק עילה לפסילה, עם כל זה שיש לה יציאות מתואבות. אי אפשר לפסול אותה. אי אפשר לפסול אותה, וגם אי אפשר לסמוך ואי אפשר לצפות שיעבירו דבר כזה, כי זה באמת... למה אי אפשר? מה קרה לכם? תגידו לי, מה זה הסתימת פיות הזה? כל השבוע אתם עוסקים בסתימת פיות, עומד פה הקורבן. סתימת פיות, אמרנו שתגיד מה שהיא רוצה, אבל למה אתה ממשיך? מה שאני מנסה רגע? יש ניסיונות לפסול את בן גביר, זה פתיחת... מי אמר שזה בסדר? מי אמר שזה בסדר? אבל אף אחד בשולחן לא אמר לפסול אותה. לא, זה היה פתיחה, הוא צחק. זה היה הומור. ככה זה כשהוא צוחק, ביני. לא, אבל כל הדיבור עליה וכל הניסיון עכשיו לפסול את מפלגת עבודה וכל הקמפיין הזה שאתם עושים. תגידו, מה קרה לכם? נכון, היא אומרת דברים מעצבנים, אני מעוצבן עליה מאוד מהדברים שהיא אומרת, אבל אני חושב שאתם, כל הכבוד, צריך גם להבין איפה אנחנו... גם כאן אמרת דברים מעצבנים. רגע, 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 שאנחנו לא הבנו מההתבטאויות שלה על סקס בימי השואה, על זה שצריך להעיף את כל מי שגר בזיכרון לפולין ולמקומות אחרים. תגיד לי מה לא הבנתי. אני לא חושב... אולי לא הבנתי משהו. לא הבנת. רגע, רגע, בואי נברר את הנקודה. שיש את תקדים חנין זועבי אולי. למה? אולי הוא רוצה להעיף את הנקודה. למה? הוא בפינה על החבלים ואת מושכת אותו חזרה. אני לא בפינה על החבלים, כי השאלה לא... אז מה? תתן לי, תצדיק את זה, קדימה. אני לא מצדיק את זה. אז מה אתה רוצה שנעשה? שנגיד סבבה? לא נותן לדבר. שהכל טוב, מה? תעשה מונולוג, סבבה, אין לי בעיה. נו יאללה. תעשה מונולוג. נו, תסביר לי מה אתה רוצה שאנחנו לא. אני לא אענה לך, כי אתה לא נותן לי לדבר. אני אצלו תושב. תן לדבר, כן. תענה, בבקשה. אני אמרתי לפני חצי שנייה בדיוק, אם רק היית מקשיב, שאמרתי שהדברים שלה מקוממים, מעצבנים ומרגיזים מאוד, גם אותי. אבל שאלת איפה אנחנו נמצאים? איפה אנחנו נמצאים? תסביר לי. אנחנו נמצאים במרחב שבו יש גם 20% אוכלוסייה ערבית, שמה לעשות? שחושבת שצריך לגרש אותנו חזרה לאירופה? זה אתה אמרת. היא אמרה, זה לא אני. תיתן לי לסיים. זה אבתיסאם מראענה אמרה. אין טעם, כי אתה לא נותן לי לסיים משפט. אחי, אתה לא נותן לסיים. לא, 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 אתה לא נותן לדבר. עזוב, בבקשה. לא, לא, ביני, אל תקפוץ לעמדת הקורבן. דבר אחד רק לציין, שהיה לנו הרי תקדים עם חנין זועבי שבוועדת הבחירות, הרי ועדת הבחירות זה ועדה שאין לה שיניים כי זה ועדה פוליטית, נכון? פוליטיקאים מנסים לעשות הון פוליטי, בראשות שופט עליון, הון פוליטי, ואז זה הולך, ובית המשפט העליון הרי מחזיר בחזרה בדרך כלל את הדבר הזה לקרקס שעושים חברי הכנסת. בסופו של דבר, מי שזוכר, חנין זועבי החליטה לפרוש אחרי שמצאו בעיות אחרות לחלוטין, שלא קשורות לזה, קשורות להתנהלות של... אבל הוא צודק, את בל"ד לא פסלו. רק בן ארי בעייתי. הייתי פעם באיזושהי שיחה עם שופט עליון שאני לא יכול להגיד את שמו, כי הוא ביקש לא להגיד את זה, ואז הוא מופיע בדוח. הוא סיפר שהוא ישב באיזשהו הרכב של פסילת מפלגות, ובסוף מה שקרה זה שהוא לא פסל את הרשימה המשותפת, והוא יצא מן האולם לראות את כולם, והוא רואה שחברי הכנסת הערבים צועקים, צועקים, והוא בא אליהם ואומר להם, אבל לא הבנתי, אתם רציתם שאני אפסול אתכם? ואז איזה עוזר שלו לקח אותו הצד, עזוב, לא הבנת כלום בפוליטיקה. נתת להם את התוצאה שהם רוצים, שהכשרת אותם, אבל לא נתת להם את התוצאה האמיתית שהם רצו שיפסלו אותם כדי שהם יוכלו לצרוח. טוב, אוקיי, יאללה, בואו נתקדם. הון פוליטי. מה אנחנו רואים פה, ברשותכם? יש פה טעות, נא למחוק, להעביר. תודה. קריים מיניסטר עכשיו, לפי הליינאפ שלי, אנחנו אמורים לראות עכשיו את קריים מיניסטר, אפשר לראות? זה מה שמגישו. קונטרול על דליט, פליי, ללחוץ. טוב, יועמש. אתה רוצה שאני אעזור לך? בואו נלך למיציאץ, בסדר? תביאו לי מיציאץ, בבקשה. מיציאץ. מיציאץ, ציפור, ציפור. ציפור, איפה היא באה? מפה. מי עושה סאונד? למיציאץ? יש כזה סאונד חמוד. רגע, פליי, ללחוץ. הנה היא. מיציאץ. אוקיי, אבל מי צייץ? אבל מי צייץ? תיתנו לי מישהו צייץ. תגיד משהו. תל שלב, תודה רבה. גדעון סער פיטר את היועצים האמריקאים שעבדו בפרויקט לינקלן. חבל, דווקא עשו עבודה נהדרת. כן. הוא איבד 8 מנדטים עד עכשיו? כל שבוע מנדטים איבדו לו. כן, בגלל שיש שם איזה עניין של הטרדות מיניות של אחד מהפרויקט הזה באמריקה,
זיופים, חיפוי וכל מיני דברים כאלה, פיטר. אוקיי, אני, לא חושד, כן. אני לא חושד שהחברת ססר מכירים את כל הסיפור בארצות הברית. הם פרסמו ואני מאמין להם שהיה פערים כספיים, אז לכן חתכו את ה... לא, גם התוצאה של הפרויקט היא... צריך סיבה, צריך להתעלות בהתעלות פרויקט לינקולן נוכיח את עצמו. לינקולן. הוא דפק את טראמפ. הם הצליחו להסיט עשרות אלפי קולות של פובליקנים. לא, אבל אצל גדעון הם לא הצליחו. גדעון... לא, אני באמת לא מצליח להבין שנייה מה התלהבות. גדעון שר היום עומד עד כמה בערך בסקרים? 12, 13. זה מה שהוא שווה. בעיניי זה אפילו יותר ממה שהוא שווה. כאילו, אני לא מבין מה אכזבה. מה אכזבה? זה כמו חולדאי, את יודעת? זה מזכיר לי בדיוק את חולדאי, שבא והתחיל לצרוח עלינו כמו איזה מורה בבית ספר. לא, אחי, זה מה שאתם שווים. אתה רוצה לדעת את התשובה? אני אגיד לך את התשובה. אני אשמח לשמוע את אמר את התשובה. התקשורת הישראלית, היא מנהלת פה מערכה של לנסות לטמטם לאנשים את המוח. מדינה במחאה, וגדעון יחליף את זה, ומרד בליכוד, וחולדאי הוא המשיח החדש, וגנץ הוא המשיח החדש, ואשכנזי, ובלה בלה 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 בלה. האירוניה המדהימה במדינת ישראל, שהיחידים שנופלים בשטיפת מוח הזאת, זה האנשים האלה. היחיד שחושב שהוא באמת יעשה משהו גדעון סער, ואחרי זה חולדאי, הם מנסים לטמטם אותנו, והיחידים שנפגעים זה החולדאים והסערים של העולם, שכולנו רואים מה קורה באמת חוץ מהם, וחבל. אני לא מסכים רק על דבר אחד, כי אם לא יהיה לנתניהו 61 ונלך למערכת בחירות חמישית, כולנו נשלם על זה, אז זה לא בדיוק מדויק. אבל זה הם. אבל אם גדעון סער לא היה פוסק לראות את נתניהו, אלא היה אומר, אני בונה את עצמי כאלטרנטיבה נפרדת לליכוד, ויש לי את הכמה שנים... נו, די, הם סגרו לו את הברזים, די, נו, באמת. סגרו לו וסגרו לו, והוא יכול היה גם... או להקים מפלגה, או להקים מפלגה ולומר... או ומעל, סליחה, יש פוליטי, זה העבודה שלו. ולומר, האפשרות היחידה שלי להמשיך להיות בפוליטיקה זה להיות מפלגה נפרדת, ואז לקבל מביבי ג'וב, שר חוץ, שר ביטחון, שר חינוך, לא יודעת מה, אבל מבחוץ ולא לבחור. בואו נצא להפסקת פרסומות ונתקדם אחר כך. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מעדכנים אותי שהמועמד הערבי ביש עתיד, איברהים, כבר ברח לי פה. קאסם הוא מספר 22. יכול להיות שיקרה. אם יקרה קאסם, אולי הוא ייכנס למניעה? לא, נשמע שכאילו מאוד חשוב לו שם. 22, מי יודע, אולי עוד קצת ביבי ידחוף את לפיד, ועוד יביא את 22 גם. יש יותר סיכוי... עוד ערבי שיכנס בזכות ביבי לכנסת. בוא נאמר שיש יותר סיכוי שהערבי המשוריין של הליכוד ייכנס מאשר הערבי המשוריין של לפיד. מספרית. נייל זועבי שבליכוד הוא מספר 40 כמדומני. 40 זה קלאס הפנימה. 40 בליכוד ו-22 של לפיד. אני מאמין דווקא שיש עתיד מספר 22 יותר ריאלי מאשר 40 של הליכוד. אני לא בטוח, ותוסיף נורווגי אבל. כולנו תקווה. נורווגי מפנה עוד 3-4 מקומות. כולנו תקווה חדשה. לא, הוא לא הגיע ל-36, אז זה לא יקרה. אבל זה נורווגי משופר או נורווגי רגיל? מדלג. עושים כל פעם שגרסה. נורווגי מדלג. זה נורווגי מדלג. זה ריקוד עם נורווגי מדלג. בואו נתקדם, בבקשה, תודה. לא סופרים אף אחד, המסיבה הלא חוקית של אייל גולן ודניאל גרינברג, סלפס, אני רואה שם את ליאור נרקיס. ומשה פרץ. אוי, שכואב לי. חבר'ה, אני באמצע ניתוח תמונה, כן? עושים פה זה. ומורידים לי את התמונות. אתם רואים טרנד לא להתגלח, זקנים, מרוצים, מבסוטים. אני מניח שיש מה לשתות, מה לאכול. אבל קורונה, רבותיי. מה שבאמת כואב לי, זה שדווקא בשבוע שבו ביני היה סלב, וביני גם בטרנד שלה לא להתגלח, לא הזמינו אותו למסיבה של הוולנטיינס. מה זה בכלל כל המנהגי גויים האלה, לחגוג את הוולנטיינס, אני לא הבנתי. חוקות הגויים פאר אקסלנס. נכון. רק על זה מגיע להם משטרה וניידת חיסונים. לא נעים לי להיות הבוקר. למניינם או בעברי? לא. היהודי. לא יודעי. אתה חוגג אחרי השקיעה את הוולנטיינס. זה לא רואים שאני בן אדם מלא אהבה, כולי אהבה ו... לא נעים לי להיות הבור, מה זה וולנטיינס? אני מכיר טובי אב. לחבר שלי. זה אדמור ולנטינוס. אבל אני אגיד לך משהו, אתה יודע למה אני מבואס מזה? כי עירה בק, יש לכם עוד שבוע, חכו. כאילו, קצת להתאפק, זהו, זה כבר לא... כל מי שמפר, גם בחרדי, גם בערבי, גם בזה, גם ה-15,000 שהיו שם במסגד. עוד שבוע, שבוע אחד להתאפק, זה מה שנשאר לו. מה עם קדושים יתקו? גם ליולי אדלשטיין, גם ליולי אדלשטיין שעשה בדיוק את אותו הדבר, אתה יודע, רגע לפני שאתה כדור... לא נכון, עכשיו, עשו עוול ליולי אדלשטיין, וזה לא נכון ולא יפה. יולי אדלשטיין אמר שיהיו תקנות חדשות שייכנסו לתוקפן בעוד כמה ימים, גמר את מסיבת העיתונאים והלך למסיבה לפני שנכנסו... שעות, גם שעות. מה עם דוגמה אישית? דוגמה אישית? וזה סתם רוח. זה היה חי אלי. בילי, אתה יודע מה?
ועברת לינצ'ון. לא לינצ'ון, לינץ'. לא, לינץ'. עברת לינצ'ון קטן, קטן. הייתי מצפה לקצת הבנה שהלינצ'ים האלה, הרבה פעמים, זה סתם רוע. זה לא עניין של לינץ', זה דוגמה אישית. לא נכון, אני מצפה ממנו לדוגמה אישית, זה לא נכון. אבל לא נכנסו התקנות בזמן שיולי אדלשטיין עשה את האירוע הזה. שש שעות, על זה אתה... אני לא מסכים איתך. שש שעות זה בדיוק מה שאתה מחכה בין בשר לחלב. יהודי דתי אמור לדעת מה זה שש שעות. לא, אני לא מבין את זה. שנייה, ורובי ריבלין שהלך ללוויה, אז מה, כאילו... גם גרוע, על הפנים. על הפנים. מה, פעמיים רובי ריבלין. כן, רובי ריבלין. אני לא רוצה... בארץ... אוי, נגעתי באף, אני פסול. שנייה, רגע, המעסיק שלי לשעבר, הארץ, אתה זוכר אחרי הסיפור עם ליל הסדר ורובי ריבלין כתבו במפורש שהוא חייב להתפטר כי כל התפקיד שלו זה ייצוגי. כמה פעמים הארץ כתבו על ה-15,000 ערבים באלקצה? על התפילות שמה? לא יודע, תרים טלפון לשוקר. המעסיק שלך לשעבר, אולי אתה יודע. בסדר, לשעבר. בסדר. חבר'ה, אני ממליץ להסתכלו על התמונה. ממליץ להסתכלו על התמונה, בואו. מה ציפיתם, כאילו? מה חשבתם שאנשים האלה עושים? יושבים בבית? אני אומר, אם הדוגמה האישית שלכם זה משה פרץ, שהוא נראה לי אחלה, אייל גולן. ומי יודע שם ליאור נרקיס, צריך לחשב קצת מסלול מחדש. כן, זה מבאס, אבל אתה יודע, מבחינתי הם סתם כמו אזרחים שמפירים על חיות. אז יאללה, בסדר, תנו להם כנס, יופי. כאילו, אתה ממליץ ש... כן, לא, הכנס יגמור אותם, 500 שקל האלה. מה? פשטו רגל. יאללה, בואו נתקדם. הורים לילדים שהמיסיונרים הטיפו להם מאחורי גבם ברשת, כי הילדים נמצאים בבית וגולשים ברשת, והמיסיונרים פונים במכוון לילדים באמצעות היוטיוב והפייסבוק והאינסטגרם והטיק טוק. הם מטרגטים ילדים שזו עבירה לפי חוק, גם כמובן במקרה הזה המשטרה לא עושה שום דבר. תגידו מה, אנחנו בפולניה במאה ה-17, כאילו, שיש פה מיסיונריות? זה לא בדיחה. מה זה המיסיונריות? תסביר לי מה זה מיסיונריות. קודם כל זה בניגוד לחוק, צריך להגיד, יש חוק שאסור על זה. ברור, אבל מי עושה פה מיסיונריות? יש, כבר שנים ארוכות, יש כיתות של יהודים משיחיים, שהם משקיעים בזה המון אנרגיה. באמת? אתם כל יהודי שממיר דת, הם מתלבשים בעיקר לעולי רוסיה, ליוצאי רוסיה, ומנסים, כל אחד שמטבילים בשבילם זה נכס, זה הסיפור, אבל ומחפשים להפיל צעירים, צעירות, בדרכים עקיפות. יש שני דברים. אחד, מה שאתה אומר נכון, יש עניין כלכלי של אנשים שמגיעים לכאן ומקבלים על זה כסף, זה למבוגרים. הסיפור כאן זה בן אדם שהסתובב באשדוד ברחוב, וחילק חומר שמותאם לילדים, תפס ילדים ברחוב, ובא אליהם וחילק להם חומר. העבירה שהוא נעצר עליה זה לא עטפה לדעת או מיסיון, זה שהוא לקח ילדים. אגב, זה האירוע הראשון בישראל, אחרי 10 שנים, שלא ביצעו אכיפה נגד אנשים שמטיפים לילדים. Yeah. עכשיו, לי זה לא משנה, אני לא עושה את השוואה חלילה, כי אני יהודי, כן? אבל לי זה לא משנה אם בן אדם שהוא חבדניק ברחוב עם תפילין, והוא בא לילד, מבחינתי זה בדיוק אותה עבירה, ילד, אתה צריך להשאיר אותו במקום שלו, והוא גרם עם זה סיפור אחר, ומי שמטיף מיסיון לילדים, צריך, לא יודע, לא צריך לשבת בכלא. אבל אפשר לעצור אותו, להגיד את הכתב אישום, ולהתקדם משם. אל תערבו ילדים בסיפור הזה. אני נגד כל ניצול, שהוא, אני דווקא לא חולק פה על איתמר, גם מבוגרים בעיניי, הרבה פעמים מנצלים אותם ומפילים אותם בפח. אני מבין מה שאתה אומר, שמבוגר יש לו יותר שכל. מה, בכתות וכדומה. כן, כן, בוודאי, מה כל הכתות האלימות האלה שכלפי נשים וגואל רצון וכל הדברים האלה, הרי תמיד, בכל אחד מהם יש איזשהו גרעין מיסטי, איזה גרעין דתי. אני נגד ניצול. גרעין כלכלי בדרך כלל. בסדר, שמתלבש על גרעין מיסטי, על גאולה וכל מיני דברים כאלה, שלא ניכנס לזה עכשיו, אבל בסופו של דבר, כל ניצול שהוא, בוודאי, הוא נורא, ואני לא מבין למה לא אוכפים. זה אני באמת לא מצליח להבין. אני חושבת שכל הדברים האלה קורים לא סתם דווקא בתקופת הקורונה, כי הכל חלק מאותה הפקרות שכולנו נחשפים אליה כל הזמן, כי לא קורה כלום. אף אחד מאיתנו לא השכיל למצוא מסגרות ראויות לילדים שלו, פרט למסגרות הפרטיות דרך אגב. משרד החינוך לא מתעסק עם זה, אין פתרונות לכולנו. ביום ראשון הקניונים חוזרים לפעול, הילדים שלנו עדיין בהפקרות, וזה חלק מהמחיר שאנחנו משלמים עליו. אתם אגב, מה שהזכרת, הילדים שלכם מתפרקים כל השנה הזאת בבית? אולי די עם זה. אולי די. שלי לא מתפרקים. קשה לילדים. קשה? קשה, קשה לילדים, קשה לנו, הם לא בחברה, הם לא זה, אבל העטף המטופש הזה, הכל עבוד, ואין איך להחזיר, ולי יש ילד בכיתה א', בסדר? אוקיי, שהוא עבר לא משנה. ילד בכיתה א', וזה יותר קשה, ויש לי ילדה בת 14, זאת אומרת כיתה ח', היא לא הייתה בלימודים חודש בשנה האחרונה. אבל א', אני שמתי לב שכל מה שהורים אומרים,
על הילדים שלהם זה בעצם, שים לב ברעיונות שאתה מראיין גם ברדיו. אוי, ילד שלי כבר לא יכול, הוא בא לו לבכות, הוא בא לו זה, הוא מדבר על עצמו. והדבר השני, שאתה מעביר מסר לילדים שחצי שנה לא היית בבית ספר והכל עבוד ואין דרך חזרה, בוא, זה לא מסר טוב לילדים, וזה צריך להיפסק, יהיה בסדר. אני אגיד לך, לי סבבה לגמרי עם הילד, אפשר להשאיר אותו עוד כמה שבועות, הכל בסדר. כי התלמודי תורה שלכם פתוחים. לא, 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 יצא מהבית, לא יצא מהבית. רציתי להגיד שהילדים שלי פיקס, ואנחנו האמת שגם שלי, אבל אני שומע מהורים שיש ילדים שקשה להם. אז שימצאו פתרון. טוב, בואו נתקדם. פאף. מי צייץ? טוב, אני לא אקרא את כל הציוץ הזה. מאיר ליוש מדבר, אפרופו, על הילדה שלו, היא נדמה לי בת שנה שהיא התעוררה מכל ירי, הוא גר בלודג', בלוד, סליחה, ויורים כל היום, כל הלילה יורים שם, והילדה התעוררה ואי אפשר להמשיך ככה, הוא קיבל טלפון מהשר אוחנה לבדוק בצו. תגובתכם. אני חושב שזה, יש שינוי לטובה בלוד, למרות שהתדמית שלה ועדיין האירועים האלה שקורים, מי שמכיר את העיר, קורה שם שינוי, הרבה בהשפעה חרדית, אגב, אפרופו חרדים שאוהבים לתחון הרבה, בנו את השכונה החדשה הכי שמח של כמה אלפי משפחות חרדיות, האזור בתוך העיר הישנה, האזור של חב"ד מתחיל להתרחב, העיר הופכת להיות יותר, אם נקרא לזה, עם אוריינטציה דתית מסורתית, וזה ישפיע לטובה בטווח הרחוק. וואי, אתה חזק בנדלן, מה ששמעתי פה קצת עכשיו. קצת, לצערי. אני לפני שנתיים, ערב יום הזיכרון לחללי מערכות, הנחיתי את הטקס, איך שהתחילה הצפירה, התחילו יריות ברחבת העירייה. בטוויטר. וזאת הפעם האחרונה שהתקרבתי לאזור הזה, היה מפחיד, חזרתי בשקט. לא, אבל אין ספק שיש פה... חזרתי בשקט לשטחים, ושמחתי שאני גרה מעבר לקו הירוק. זאת נקודה שצריך להגיד את האמת, הממשלה האחרונה, או כל הממשלות האחרונות... לא רואים ממטר את המצב שם. נכשלו בעניין המשילות, אם זה בלוד, אם זה עם הבדואים בדרום, עם כל מיני אוטונומיות ערביות בצפון, טובה זנגריה, טובה זנגריה הכפולה. כן. מה תכלס השר אוחנה כתב לו? זה מה שמעניין אותי בכל הסיפור. הוא דיבר איתו, אני לא יודע. אתה יודע מה זה רעיון טוב? מחר אני רעיין אותו. תפסתי לך אותו איתו. יאללה, בואו נצא להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10. היי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ו-29 שנים לפטירתו של מנחם בגין, זכרו לברכה. בואו נראה קטע. ואני מודה למאות אלפי האזרחיות והאזרחים של מדינת ישראל אשר היום הזה קיימו את הקריאה שהפניתי עליהם בבוקר. אם היום בפתק הבוחר בן החורין תעלו את הליכוד לדרגת המפלגה הפרלמנטרית הראשונה שתרכיב ממשלה חדשה בישראל, או אז ידע העולם כולו כי אכן ישראל היא מדינה דמוקרטית וחופשית. כן, עוד 29 שנה, ואחרי שעוד 120 לנתניהו פלוס 29 שנה, היא מתגעגע לנתניהו, כן. אני אישית מתגעגע להם עם הממלכתיים היום של הדר הביתרי והתגר. תראה, אני חושב שהיופי של... אני אגיד לך את זה ככה, אוקיי, אני גדלתי בבית, שהוא על יותר קרוב, בוא נגיד, לחרדים מאשר הציונות דתית, לפחות מהתפיסה של ההורים שלי, וההורים שלי הם אנשים מאוד ממלכתיים, ואוהבים את מדינת ישראל וציונים והכל, אבל אתה יודע, המפלגות החילוניות והדברים האלה זה לא היה זה, ואני הבנתי את העוצמה... אני ידעתי שהוא מצביע עדות התורה בסדר. את העוצמה של בגין, אני הבנתי כשהייתי ילד, כי זה באמת היה דמות ששני ההורים שלי, אתה יודע, כמו שהיום מסתכלים על נתניהו, את נתניהו זה טיפה אחרת, את בגין אהבו. הייתה ממש אהבה לאיש הזה, הוא יצג איזה אהבה. נתניהו הוא סמל, ונתניהו זה בן אדם שמעריכים אותו ומעריצים אותו, ואני חושב שהאיש הזה הוא באמת התגלמות, באמת של כל מה שיכול להיות טוב בפוליטיקאי, וגם קצת מה שיכול להיות נאיבי בפוליטיקאי. צריך לזכור שבסוף הוא נשבר. ההבדל הגדול בינו לבין נתניהו, שבגין נשבר וליבי לא נשבר. לא, הוא לא נשבר. זה לא הניסוח הנכון, הם שברו אותו. מה זה הם שברו אותו? הם שברו אותו. וואי, וואו. בבית שגדלת, מישהו ניהל מעקב מדויק אחרי המעשים שבגין גם עשה, או רק נהניתם מההדר והפגר? לא, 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 אהבו מה שהוא עשה. ביוגרפים של בגין. לא מבית ביתרי בכלל, אני מבית... מעולה, אני מבית ביתרי, וגם קדישאי אמר את זה. בבית הביתרי שגדלתי בו, שמו לב שבגין היה עסוק בלסטות מהדרך, שעל אחר שעל. הביוגרפים שלו וגם קדישאי טענו שהוא תכנן והוא הצעיר את זה הרבה פעמים שבגיל 70 הוא יפרוש בכל מקרה, זה היה לפרק בכל מקרה, זה אחד. אבל אפרופו נאומים של בגין, אתה יודע, כולם אוהבים להביא את הנאום של הרימון וברזני וזה,
אבל הסיפור האמיתי, הנאום הכי גדול של בגין, שמי שרוצה ללמוד באמת להכיר את האיש, להבין את כל הפיתולי נפשו, זה נאום השינומים. זה הנאום הכי, הכי איכותי והכי מעמיק שלו, עם, עם מסרים יהודים, אבל יהודים ציוניים. אני סך הכל חושב שבגין מייצר הזדהות. הרבה מאוד אנשים שרואים אותו, בין אם זה ימין ובין אם זה שמאל, פשוט אומרים, האיש הזה אמין, הוא מייצר אצלי הזדהות, בלי להתכנס עכשיו למלחמת לבנון ואת כל הבלגנים שהיו, וכל הדברים שבהחלט יש מה להעביר עליו ביקורת, הזדהות. זה העניין. Okay. אני זוכרת גם את הנאום שיהיו הרבה אלוני מורה, ונאום שאחריו הגיעו בעזרת השם, עוד יהיו, רק אבל שיש לנו הרבה פחות חלקי מולדת כדי לעשות את זה. וואלה, אני הכי אהבתי את הנאום שלו על השבת. באמת. הנאום שלו על השבת, שבסלוניקי הנמל... נכון, מדהים. בואו נתקתק, תכף 10. אני אמשיך את הנושא ש... התחלנו בו, הנושא שהתחלנו בו היה בגין. אז בגין היה הראשון שפינה יהודים מחלקי מולדת ב-1979. הוא עשה ניסוי צופרים כזה, הוא הזיז יהודים מרוג'אב לאלון מורה, פעם ראשונה שבו היה תקדים של טרנספר ליהודים. ב-82 הוא פינה יהודים מחבל סיני. בגין היה גם הראשון שהתיר את השחרור של החרדים, ובכך יצר תקדים מטורף של פטור גורף לתלמידים, לתלמידי ישיבה. ועוד דברים רבים, אז לא רק תגר והדר, גם דברים פחות נעימים. לפני כ10 ימים, בת 10 נאנסה ככל הנראה בשוד אלים ביותר ומכוער ביותר ופרוטלי ונוראי ביותר בנגב, אבל כמובן שאף אחד לא מדבר על זה, זה לא מעניין אף אחד, יש כל מיני נושאים אחרים, מיני בחירות, מיני קורונה. ואם אנחנו מדברים על משילות, ואם אנחנו מדברים על כל מיני שאלות איפה המשטרה, אז בבקשה, השר אמיר אוחנה, אני אשמח לקבל תשובה איפה אתם בסיפור הזה. שוב אני נוצל את המעמד הזה לפינה שלי, לכו להתחסן, אם אתם מכירים מישהו מעל גיל 50, אם אתם מתקרבים לגיל הזה, אם עברתם את הגיל הזה, אפילו אם אתם מתחת, לכו, צאו מהבית ולכו להתחסן, ואני אשא תפילה, בבקשה שמחר ירד שלג, אני כל כך רוצה שירד שלג, תעשה טובה פעם, פעם אחת תעשה לי טובה. כמחור לספרי האיכות של שיבולת, יש ספר שאני מרגיש שכל אדם חייב לקרוא, בפרט עכשיו שבעידן ביידן צפו לנו שיטפון של שיגעון, של אקלים וכל מיני הפחדות של ירוקים. קוראים לספר אפוקליפסה אף פעם, שמייקל שלנברג, הוא היה פעיל סביבה, שחזר בתשובה ומגיש את האמת כמו שהיא. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, למוריה קור, לאבי גרינצייג ולביני אשכנזי. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9-10. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. בועז, מה העניינים? בקריות, מה נשמע? שלג. מצוין, מצוין. קר פה פחות מירושלים, בוודאי. אין ספק בכלל. אבל טוב לנו. תודה רבה, ינון.